שמי אתי לבני, אני הייתי חברת כנסת בשנים 2003-2006 מטעם מפלגת שינוי, מפלגה ליברלית במרכז ובעיקר שמקדמת אג'נדה חילונית. אני חושבת שעכשיו זה הזמן לקדם באופן מאוד מאוד נמרץ את הפתרון של שתי מדינות לשני העמים, מהרבה מאוד סיבות. הממשל האמריקאי מאוד נחוש ומאוד מחויב. הנשיא אובמה מאוד רוצה לקדם את הנושא הזה, ואנחנו רק צריכים לגרום לכך שזה באמת יקרה. <אח> המצב של ישראל בעולם מבחינה בינלאומית, מבחינת העולם, הולך ונהיה יותר מסובך, יותר קשה. מדברים באופן גלוי על חרמות ועל כל מיני סנקציות, וזה דבר שהוא אף פעם לא היה ככה. הרבה מאוד ביקורת. והדבר הכי חשוב, ואני חושבת שיש לנו עכשיו פרטנר בהשנתיים, שלוש, ארבע שנים האחרונות, יש לנו פרטנר רציני, מחויב ואחראי, שהצליח להקים אה, את המוסדות של המדינה ולתפקד מבחינה כלכלית, חברתית וארגונית בצורה יוצאת מן הכלל, ולהיות פרטנר אמיתי ורציני למשא ומתן.